פדים. המטרה של הפדים היא לימודית. לא לתרגל, אלא לימוד. בתהליך אימון, בתהליך לימודי, יש לימוד, תרגול ואימון. כשאני עומד עם מתאגרף, אני צריך ללמד אותו. אז אני אעמוד עם הפדים, כמו שעומד מתאגרף, אני אעמוד מולו. אם אני ימני, אני אעמוד איתו ימני. אם אני רוצה לתרגל אותו מול שמאלי, אני אעמוד איתו כמו מתאגרף שמאלי. יש חשיבות. אם אני עומד ככה, אני שק עם ידיים, זה לא נותן לו כלום. ברגע שאני עומד איתו, אני אומר לו, תקשיב, אתה רואה? תסתכל, פה נמצא הסנטר שלי, פה נמצא את היד שלי. תן את הג'אב לפה. ואז אני צריך ללמד אותו לתת ג'אב עם הרגל. להחזיק את היד, הוא צריך ללמוד שהוא זורק את הג'אב, והיד לא באה אליו, ואם אני הולך לפה, או הולך לפה, והולך לפה, והוא צריך ללמוד לתת את הג'אב מהטווח הנכון, ואני מחזיק לו את הטווח. בקטע הזה אני מלמד אותו איך לעמוד, אני מלמד אותו איפה להחזיק את המשקל, אני מלמד אותו איך לזרוק את הג'אב בלי להביא את הראש שלו לתוך הקונטרה. זה המטרה של הפד. אני יכול ללמד אותו דרך הפד איך לעשות הגנה. אני אגיד לו, תקשיב, אתה רואה, ובעדינות, שימו לב רבותיי, אתם הרבה פעמים לא שים לב. יש פדים שהקצרות שלהם קשים, לא כל הפדים רכים בקצה. אתה תתן לו מכה עם הפד הזה, אתה יכול לשבור לו את השיניים, אתה יכול לגרום לו נזק ללסת. להיזהר, להבין איך בנוי הפד. לא לתת מכות חזקות. אם הפד רך זה דבר אחד, הפד קשה זה דבר אחר, הפד כבד זה דבר אחר. שוב, אני עומד איתו ואני אומר לו, תסתכל, אתה רואה? אתה רואה? עכשיו אני רוצה, אתה רואה את הג'אב שלי? אני רוצה שתתפוס אותו, אני רוצה שתסיט אותו, אני רוצה שתעשה סליפ לפה, ולאט לאט אני מתרגל אותו. ואחרי שהראיתי לו, אתה רואה את הג'אב שלי? יופי. עכשיו תתפוס את הג'אב ותיתן לי ג'אב. הופ! בום! הוא תופס, נותן בום. עשה את זה, לימדתי אותו לצורך העניין, אוקיי, בסדר, תפוס, תן לי 1, 2, 3, תפוס, 1, 2, 3, אני מחזיק לו את הידיים פה, למד את זה, קדימה, אתה עכשיו לוקח בן זוג, אתה עושה את זה עם בני זוג, עם גבוה, עם נמוך, עם שמן, עם רזה, עם חזק, עם חלש, כי אני בסוף מגביל אותו מבחינת היכולת שלי, הוא צריך עכשיו בני זוג, אם הוא לא רוצה להיות מתאגרף, אם הוא רוצה רק ללמוד, זה בסדר, תשאיר אותו שם, הוא רוצה להיות מתאגרף, קח עכשיו בני זוג. תן לו בני זוג, שיזרקו עליו, ג'אב כזה, או ג'אב של שמאלי, או אחד שהולך עם הג'אב לפה, או אחד שיודע ללכת עם הג'אב לפה, או אחד שהג'אבים שלו מהירים, או אחד שהג'אבים שלו חזקים, והוא עכשיו צריך ללמוד לענות לזה. זה שלב התרגול. הוא מתרגל, מצוין. למד לתרגל, למד לעשות הגנה, למד לעשות קונטרות, קדימה, ספארינג. עשה את זה, אלפים של פעמים, תכניס אותו לספארינג. בין אם הוא לוחם MMA, בין אם הוא לוחם איגרוף תאילנדי, מתאגרף, הוא עכשיו צריך להיות מסוגל להתמודד, להבין שהוא זורק את הג'אב. הוא עושה ספארינג רק של הג'אב, לימדת אותו על הפדים לתת ג'אב, לימדת אותו על הפדים ללכת עם ג'אב לארבע כיוונים, לימדת אותו להחזיק טווח, קדימה, ג'אב ספארינג, ג'אב ספארינג בהתניה שנותנים בו רק ג'אב. זה המטרה של הכלי הזה. עזבו את הלהטוטים, עזבו את השטויות. אפשר לעשות, בשביל לעשות צילום יפה לאינסטגרם, אני מבין שכולנו צריכים להתפרנס. אם בן אדם רוצה להיות מתאגרף, keep it simple stupid. למדו אותו על הפדים, תרגלו אותו עם פרטנרים, תאמנו אותו עם ספארינג פרטנרים. ככה הוא יגדל, ככה הוא יתפתח. אם הוא לא מתכוון להיות מתאגרף, תשארו על הפדים, תלמדו. לא להרביץ חזק על הפדים, אתם סתם עושים נזק לעצמכם לידיים. לא צריך לשבור. רוצה להרביץ חזק, שעוד על השק. רוצה קונדישנינג על השק. זה לא כלי לקונדישנינג, זה לא כלי לכוח, זה כלי לימודי. הבנו? תודה רבה חברים. אימון חכם.